יום ראשון ללימודים, אני באוניברסיטת תל אביב, מתחילה תואר ראשון בכלכלה ומדעי המדינה. צריכה לחפש את הדרך לבניין ברגלס, ברגקס, משהו לא ברור. מגיעה לאוניברסיטה, מסתבר שהמקום הזה יותר ענק ממה שחשבתי. מתחילה לחפש את הבניין ורואה שאני הולכת לאיבוד. רואה שאני כבר מאחרת לשיעור הראשון של האוניברסיטה ומתחילה להיכנס ללחץ. פתאום אני רואה איזה בן אדם מבוגר נוסע על קלנועית, ואני עוצרת לשאול אותו איפה הבניין, תוך כדי שאני מסתכלת על הקלנועית שלו ומקווה שהוא יבין את הרמז. הוא קולט את המצוקה שלי והוא מסכים, ואנחנו ככה מתגלגלים לנו על הקלנועית לעבר השיעור הראשון של האוניברסיטה. בדרך לשם הוא שואל אותי, נו, אז את יודעת מי היה ברגלס? לא, אין לי מושג. מה, את לא קוראת עיתונאות כלכלית? את לא... למה את הולכת ללמוד כלכלה? אני כזה, וואו, כמה שאלות, יום ראשון, לא באתי עם תשובות מוכנות. ולמזלי כבר הגענו לבניין, אז חייכתי בנימוס, אמרתי שאני ממהרת, לקחתי את התיק ורצתי לבניין. למה אני מספרת לכם את הסיפור הזה? כי היום אני הולכת לספר לכם איך היציאה מאזור הנוחות הביאה אותי לאיפה שאני היום. נולדתי וגדלתי בשכונת תל כביר, מפה מתל כביר, שכונה בדרום תל אביב. אני כל הזמן אומרת שזכיתי לחוות את שני הצדדים, מחד תל אביב, העיר הגדולה שיש בה את כל האפשרויות, מצד שני דרום תל אביב, שזה פריפריה חברתית. ואני הייתי ילדה מאוד סקרנית, ומאוד מתעניינת בסביבה שבה אני חיה, מה שגרם לי כל הזמן להיות אחרי הלימודים לחפש מסגרות של מעורבות חברתית. אחת המסגרות שהייתי בה, ולקחה לי גם את רוב הזמן, אתם גם יודעים, זה חינוך לפסגות. בחינוך לפסגות יש דבר מדהים שהם עושים, שמפגישים אותך גם עם כל החברה הישראלית, וגם עם אנשים מאוד שהצליחו בתעשייה הישראלית ובחברה הישראלית, והיו מספרים לנו את הסיפור שלהם. ואם יש משהו שאני ממש זוכרת, זה שהם סיפרו לנו איך יציאה מאזור הנוחות הביא אותם לאיפה שהם היום, ושאין מה לעשות, צריך לעשות את זה. הגיע הרגע שלי להתגייס, והחלטתי להיות לוחמת באיסוף קרבי, שירות של 3 שנים. אם לצאת מאזור הנוחות, אז זה במדבר, לנשום את האבק, יותר שטח מבית, היה ממש מאתגר ולא פשוט. אבל לקחתי כלים מאוד חשובים שעזרו לי עד היום גם במקצוע שלי עכשיו. סיימתי את השירות הצבאי, השתחררתי והגיע הרגע לממש את החלום שלי לעשות עשייה ציבורית. אבל מה זה עשייה ציבורית? איך עושים עשייה ציבורית? מה צריך ללמוד? איפה עובדים? התייעצתי עם אנשים, הבנתי שזה מדעי המדינה, אבל מדעי המדינה זה לא מספיק, צריך לשלב עם זה כלי פרקטי, והחלטתי לעשות תואר בכלכלה ומדעי המדינה. ומה אני אגיד לכם? סבלתי, לקח לי לפחות 2 לתוך התואר, עד שבכלל הבנתי את התחום, התחלתי לחבב אותו קצת, כולם כבר רצו לרעיונות עבודה בשנה ב' ואני קצת חוסר ביטחון, קצת חששתי, אז הלכתי רק בשנה ג'. רעיון עבודה ראשון במשרד האוצר. רעיון עבודה זה סיפור מלחיץ, אתם עוד לפני זה, אבל כשתגיעו, זו סיטואציה מלחיצה. התכוננתי המון, ושאלה ראשונה ששואלים אותי זה, אז מה את חושבת על העלאת גיל הפרישה לנשים, ואיך זה משפיע על הגירעון האקטוארי? גירעון אקטוארי? זו מילה מעניינת בסינית, לא הכרתי, לא למדתי אותה בכלכלה. אבל הנה כלי שלמדתי בצבא, זה שנכון לא נכון, אלתר בביטחון, אז חייכתי, הזדקפתי והתחלתי לחשוב, להוציא את כל המידע שאני יודעת. סיימתי את הרעיון, יצאתי ואמרתי, טוב, היה נעים, היה נחמד, אבל לכאן כנראה אני לא אתקבל. אחרי יומיים התקשרו ואמרו לי שהתקבלתי. ואני קופצת 4 שנים להיום. אני כבר 4 שנים באוצר, היום רכזת של המשרדים הביטחוניים. משרדים ביטחוניים זה כל משרד ביטחוני שאתם יכולים לחשוב עליו, החל ממערכת הביטחון ומשטרת ישראל ולא חסר. עבודה מרתקת, עשייה ציבורית, הלכה למעשה כל יום. אני אוהבת את מה שאני עושה. אני נוסעת כל יום לירושלים, נהנית,
כל מה שקשור לכסף וביטחון מגיע לשולחן שלי, ובמיוחד במלחמה הזאת זה אפילו מתעצם. ולמה אני כאן היום? כדי לספר לכם ולהגיד לכם שיש לפניכם עוד צמתים חשובים שתעברו דרכם, ובין היתר לבחור מה המקצוע שתרצו לעשות, והלחץ והפחד הם טבעיים, והכי חשוב שלא תיתנו להם לעצור אתכם. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה.